מהנדס, שלא אישרה לנו המשטרה להפגין שם. איך זה הגיוני שנתנו לו? מה ששלנו שלנו, וזה שלנו בזכות. הזכות להפגין. הזכות להתקיים. הזכות להתפרנס. הזכות להתפרנס. הזכות לעבוד. ואם אפשר. ולהמון אנשים אין את הזכות הזאת היום. אז אנחנו ניקח את הזכות שלנו, שהייתה מאז קום המדינה, וניישם אותה. עכשיו, אנחנו הולכים לכיכר רבין. אנחנו הולכים לכיכר רבין אחרי חודש, שנאסר עלינו להפגין שם על ידי המשטרה. המחאה הזאת התחילה שם, ועברה לצ'אנס קלוב. היום אנחנו מחזירים אותה חזרה לכיכר, לכיכר הסמלית. הכיכר הזאת היא של כולנו. המשטרה מאפשרת את זה לראשונה בחודש האחרון. בגלל שככה במדינה שלנו, שרוצים, חייבים לקחת.